לא אוהבת את ההחלטות של נתניהו, למרות שהנגיד סטנלי פישר מברך אותם היום, הוא סוף כל סוף, צעדים, גירעון, קטסטרופה באירופה. אז בואו אני אקשר את זה לסטנלי פישר. עומד נתניהו על שפת בור ואומר, יש בור, בור נוראי בתקציב, צריך למלא אותו. מי חפר את הבור הזה? נתניהו, במו ידיו. למה הוא חפר? באמצעות הרפורמה במס. באמצעות הרפורמה במס, שאותו סטנלי פישר שאתם מצטטים היום, כבר לפני 3 שנים ולפני 2 אמר לו, תקפיא את הרפורמה במס. היא יוצרת בור בהכנסות המדינה. כלומר, אל תוריד את המיסוי. כן, הרי, תראי, כשאת אומרת רפורמה, אז לא ברור למה... הרפורמה במס היא רפורמה שהורידה את המיסים באופן מאוד מאוד עמוק למי שמרוויח הרבה מאוד, הורידה כמה עשרות שקלים למעמד הביניים, ולא נגע... 8,000 עד 20,000 שקל, זה גם כן, זה מאוד משמעותי ההורדה במשכורות הללו. בסופו של דבר, כשאתה מסתכל על מתווה הרפורמה שנתניהו, אביו מולידו, ב-2003, כשהוא היה שר אוצר, הרפורמה הזאת גרעה מקופת המדינה 30 מיליארד שקלים. אבל הורדת שהיא בדרך כלל מוסיפה הכנסות לקופת המדינה, אלא שבינתיים נהיה מיתון קשה ב-2008. דן, זאת השערה שאיש עוד לא יחזק. זה כמו השערה שאם תיתן הרבה לעשירים, אז איכשהו, מתישהו תהיה זליגה ותהיה חלחול גם לעניים. גם כאן, ולפחות ב3 השנים האחרונות, בא סטנלי פישר לראש הממשלה ואמר לו, תקפיא את הרפורמה. באו כלכלני ה-OECD ואמרו לו, תקפיא את הרפורמה. זאת רפורמה שמיטיבה רק עם העשירים ופוגעת בהכנסות המדינה, והוא בשלו חופר וחופר את הבור. עכשיו צריך למלא את הבור. במה הוא ימלא אותו? במס, במקום במס פרוגרסיבי ונכון וחכם, במס טיפש ואכזרי, שמוכל על עניים יותר מאשר על עשירים. זה המע"מ. את רוצה מס הכנסה? לא, אני אתן לך דוגמה מה אני רוצה. בוא, דוגמה זמינה. כי זה מס פרוגרסיבי. מס הכנסה הוא מס פרוגרסיבי. מע"מ הוא מס רגרסיבי. אבל היא רוצה מס חברות, אם היא רוצה את הרווחים הכלואים. אני רואה שאתם משתעשעים ברעיון מה אני רוצה. קודם כל, עוד לפני שנדבר על כלכלת מקרו ועל שינוי השיטה, ויש לי סדרה של צעדים שאני מציעה, יש כסף זמין שנמצא כאן ועכשיו, ואלה המיסים שחייבות החברות הבינלאומיות באותם רווחים כלואים. יש רווחים כלואים של 120 מיליארד שקלים במדינת ישראל, רווחים של החברות שהן חייבות עליהן כחוק, מיסים, כמו כל אדם נורמלי במדינת ישראל, כמו כל חברה נורמלית. הם שילמו כל השנים האלה 3-7% מס, והתחייבו שכשהם מוציאים את הכסף מהארץ או מחלקים דיבידנד, הם מחזירים את המיסים. מה עושה עכשיו ראש הממשלה? מחוקק חוק מיוחד שמוחק להם את כל החובות במס הכנסה, דבר שכל אחד מכם היה יכול לחלום עליו בחלומות הלילה. רגע, מה הוא מוחק להם ולא מוחק לה? אני לא חייב לבד. לא, אבל אתה הולך לחברה הוא לא מוחק לחברות קטנות ובינוניות, הוא מוחק רק לחברות הבינלאומיות הכי הכי עשירות, וכאן מדובר בהכנסה נטו לקופת המדינה של לפחות 20 מיליארד שקלים. אז זה כאילו יש לך חברה מאוד מאוד עשירה, בעל שליטה, לעומת זאת אנשים מקבלי קצבאות, עובדי קבלן, מורים, עובדי הייטק בדרג הביניים, ואתה שואל את עצמך, רגע, ממי אני אקח? מפה או מפה? ואתה לוקח מעניים. אפשר שאלה? כן. אני מקבל, מדובר בסכומים אדירים, אבל יאמרו לך, במשרד האוצר וראש הממשלה ותפיסת, ואנשים בתפיסת עולמו, אם אנחנו ניקח היום מהחברות הבינלאומיות האלה, הם יגידו תודה רבה, ואנחנו עושים את העסקים שלנו במקומות אחרים, ועוד חברות, ויקרסו, וזה ייצור תהליך שרשרת שסופו אבטלה. מה אומרים להם היום הזה? אתה יודע שהמחיקת השמיטת הרחובות למס הכנסה, שעושה ראש הממשלה באופן אקסקלוסיבי לחברות האלה, עושה בדיוק ההפך. כי הוא לא מתנה את שחרור, נגיד הוא היה אומר, טוב, אני ממשיך לכם את הפטור ממס, אבל תיקחו את הכסף ותשקיעו בארץ. לא. הם לא משקיעות לא, בארץ. לא, הוא נותן להם פשוט להוציא את הכסף החוצה מהארץ, להתיר את החובות הכלואים, והדבר הבא שהם יעשו זה לסגור את הבסטה בארץ ולעבור לחול. אבל בכל זאת יש איזה רציו לעניין הזה. הוא אומר, אבל בינתיים הוא גובה מהם 3 מיליארד שקל. אבל הן חייבות עשרות מיליארדים רבים, והן כבר הגיעו לנקודה שבה הן רוצות להוציא את הכסף, והן כבר הוציאו חלק מהכסף. הוא צריך להטיל עליהם שומה כמו על כל נישום רגיל, כמו על שכיר ועצמאי רגיל. אז למה הוא לא עושה את זה לסיבתך? מה, הוא לא מבין שבמקרה הכי גרוע בעוד 1.5 שנה יש לו בחירות, פחות מ1.5 שנה. תראה, נתניהו, קודם כל נתניהו חושב שהציבור לא, הוא חי באותה תפיסה שהציבור לא יעניש אותו על הדבר הזה. הוא עוד חי בקונספציה שהציבור לא מבין בכלכלה, לא מבין בחברה. אפשר לעשות לציבור מה שרוצים, זה לא יעלה לך ביוקר. אני מאמינה שהציבור היום יותר יכול להיות. אני שואל אותך כמנהיגת מפלגת העבודה, האם את תדרשי למשל הטלת מס עיזבון, מס ירושה כמו בכל מדינות המערביות?
בוודאי שכן, יש לי חוק שהנחתי בעניין הזה. אני רוצה להסביר איזה חוק. חוק מס ירושה כמו בארצות הברית, כמו בארצות המתקדמות ביותר, אנחנו אחת המדינות היחידות בעולם שאין, רק על ירושות של עשירים מאוד בלבד. כלומר, רק על ירושות בדרג, באחוז עולה, 10 מיליון שקלים ומעלה. בשבוע שעבר נעשה מחקר בכנסת, כמה זה יכניס? 4 מיליארד שקלים בשנה. לא על חשבון מעמד הביניים, גם לא על חשבון אנשים עשירים. זה רק אחרי שהם ילכו לעולמם, ייקחו מהם קצת מהעיזבון שלהם. הגיע הזמן, הגיע הזמן. אגב, בארצות הברית, ביל גייטס ווורן באפט הם מובילי המאבק להגדלת מס ירושה. נכון, נכון, זה דבר מעניין באמת. תודה רבה לך, חברת הכנסת. תודה רבה. בטוח שהבוחרים שלה אוהבים את זה, אבל... יושבת ראש מפלגת העבודה, תודה רבה לך. תודה רבה לך. תודה.